אנחנו מברכים את חברינו יושב ראש הכנסת ביציאתו. חבריי חברי הכנסת, ואני שמח שחלק גדול מאוד מסיעת הליכוד נמצא כאן. אני מברך את יו"ר הקואליציה ויו"ר הסיעה כיוזם האירוע, שעומדת מאחריו סיעה שלא שוכחת את שורשיה ואת המסורת שלה, ויש לנו גם כמפלגה במה להתגאות במסורת שלנו ובמורשת שלנו. נמצאים כאן ודיקי אצ"ל, נמצא כאן איתנו באמת ידידנו יאיר, כפי שאני אמרתי לך, עזתי, אני מתעקש על כך. זה תזכורת יפה שיש משפחות בין ותיקי אצ"ל שהם דור שלישי לעזתים, כן? זה רביעי אפילו. ואנחנו כאן באחת מהאירועים שמציינים את האירוע החשוב הזה של 85 שנה לייסוד האצ"ל. היה אירוע יפה מאוד בשוני, והנה הגענו לכאן לכנסת, והיה גם אירוע במליאת הכנסת. ואני חושב שהתהליך הזה של הציון של האירוע הזה של 85 שנה לייסוד האצ"ל הוא מאוד מאוד חשוב. הוא חשוב לא רק בשבילנו כמפלגה, כן, כי זה מורשת האידיאולוגית שלנו, הוא חשוב למדינת ישראל כולה. אתה לפעמים יכול לשמוע דיבורים ורינונים, סך הכל אצ"ל היה ארגון יותר קטן, הוא התפלג, וכדאי מאוד לזכור מה היה שורש הפילוג. אני דיברתי על זה קצת בשוני, אני רוצה להזכיר את זה כאן בהקשר אחר. הרי על מה בזמנו היה הפילוג הראשון בהגנה שממנו קם אצ"ל כארגון, ואותה חבורה אודיסאית, כן, כבר הזכרתי פעם שיכול להיות שדיברו שם רוסית יותר ממה שדיברו עברית, כי המפקד השני של האצ"ל עברית לא ידע, כן, דיברו איתו ברוסית ותרגמו לו את כל הפקודות כדי שהוא יבין מה הוא אומר ומה הוא, מה צריך לעשות. אז אותה חבורה אודיסאית, על מה היא התפלגה? על מה היא רבה עם ההגנה? על שני דברים שכשאנחנו מסתכלים עליהם היום מאוד ברור מי צדק. הם רבו, דבר אחד אמרו, היישוב צריך ארגון צבאי של ממש ולא מיליציות מזדמנות. ואני חושב שכל מה שקרה בהיסטוריה אחר כך, שכמובן הסתיים במלחמת העצמאות, הוכיח שזה מה שהיה צריך היישוב, ובסוף ההגנה הלכה בדיוק באותה דרך. והוויכוח השני היה, למי צריך להיות כפוף אותו ארגון צבאי? האם ייתכן שהוא יהיה נחלה של מפלגה אידיאולוגית או של הסתדרות העובדים, כפי שהייתה ההגנה, או שהוא צריך להיות כפוף למוסדות הלאומיים? הרי על שני הדברים האלה יראה פילוג בסניף הירושלמי של ההגנה ב-1931, בדיוק אותה לפני 85 שנה, ואת זה אנחנו מציינים היום. אגב, ללא ספק, לא רק שהעתיד הוכיח את זה, שבסופו של דבר אנשי המפאי, כן, הם אלה שהודו בכך, וכשיסדו את צה"ל פעלו בנחרצות כדי שבסופו של דבר כולם יהיו כפופים למוסדות הלאומיים ולממשלה, אלא גם העבר מוכיח, כי לולי אצילות הנפש של זאב ז'בוטינסקי, ארגון ההגנה היה קם עוד מאז האירועים בירושלים ב-1920, ומי שהיה מתמנה למפקד ההגנה היה לא אחר מאשר זאב ז'בוטינסקי עצמו. הרי הדברים ידועים. בעקבות האירועים בירושלים ב-1920, ז'בוטינסקי אז הוביל את ההגנה בעיר, שנתנה גם את התוצאות, וקיבלו החלטה כבר, המוסדות הלאומיים, אז להקים ארגון הגנה מסודר ולבקש מז'בוטינסקי לעמוד בראשו. זאת אומרת שההגנה האמיתית הייתה צריכה להיות בראשות ז'בוטינסקי, זה כולם שוכחים היום במדינת ישראל, אבל זאת האמת ההיסטורית. ורק בגלל אצילות הנפש של זאב ז'בוטינסקי, שלאחר שנעצרו כמה משתתפי אותם אירועי הגנה על היהודים, על ידי הבריטים, הלך והסגיר את עצמו ואמר, אם אתם שופטים אותם על זה שהם הגנו על היהודים, אתם צריכים לשפוט אותי, כי אני זה שהגנתי, ואני זה שניהלתי את כל המהלך הזה, ואני זה שפיקדתי עליהם. וכמובן הבריטים אמרו לו, תודה רבה, אתה צודק, אנחנו נשפוט גם אותך, וכידוע הוציאו אותו מכאן, מארץ ישראל. ולולי כל האצילות הנפש הזאת, ההגנה הייתה קמה תחת המוסדות הלאומיים, וז'בוטינסקי היה מפקדה הראשון, ומן הסתם במשך עשרות שנים. ולכן,
שני היסודות האלה שעליהם קם אצל, הם בסופו של דבר הדרישה הטבעית ביותר, שגם הוכיחה את עצמה, וכך זה היה צריך להיות לולי כל מיני אירועים בעבר שקרו, ומנעו את הדרך הנכונה של הקמת הארגון הצבאי של היישוב החדש. ולכן אצל כאן פעל להחזיר למעשה את ההגנה על היישוב וההגנה על היהודים כאן בארץ ישראל לדרך הנכונה, לדרך המלך. זה בסופו של דבר היא נמשכת עד ימינו, ולכן אין לנו במה להתבייש. והפילוג הזה אומנם היה פילוג, אבל היה פילוג למען הדבר הנכון והאמיתי שהיה צריך לייצג את כל היישוב כולו, ולא מפלגה אחת בתוך היישוב שניצלה הרבה פעמים את ההגנה גם לצרכים אידיאולוגיים מפלגתיים, ולא רק לצרכי הגנה על היישוב כולו. ולכן המורשת של האצ"ל זה לא מורשת של עוד פלג אידיאולוגי, כן, של המפלגה, אלא היא מורשת למעשה של הרעיון הפשוט, המזוקק והצרוף, שאם אנחנו כיהודים רוצים להתקיים בארצנו, אנחנו חייבים, אין מה לעשות, גם לדעת להגן על עצמנו. ובלי היכולת הזאת לא יכולה לקום לא התיישבות יהודית ולא יישוב יהודי כאן בארץ ישראל. בזה ז'בוטינסקי האמין מהרגע הראשון, לזה הוא הטיף, על זה הוא כתב. אתם בוודאי מכירים את המאמר המפורסם שלו על האלף בית החדש, כן, אלף בית של יריות, שאותם צריכים ללמוד אנשי הנוער העברי החדש, כי זה מה שדורש צו השעה. והוא אמר, לא תהיה התיישבות בלי יכולת להגן על עצמנו, ובלי לזלזל בכוחה וחשיבותה של ההתיישבות. ואני חושב שהדברים האלה והאמת הפשוטה הזאת היא מהדהדת עד היום, והיא מלווה אותנו עד היום. לא תהיה מדינת ישראל בלי יכולת להגן על עצמנו. ויש עוד עיקרון אחד מאוד מאוד חשוב שהוא הוביל את אנשי אצ"ל לאורך כל ההיסטוריה של הארגון, וגם הוא ראוי להיזכר היום. זה עמידה על הכבוד הלאומי. ז'בוטינסקי ומנהיגי האצ"ל לדורותיהם ידעו מה חשיבות של הערך הזה. מלבד השיקולים הטקטיים ומלבד השיקולי היומיום ובוויכוחים הלא מעטים שהיו להם עם החלקים אחרים בהנהגה של התנועה הציונית, הם תמיד ידעו לעמוד על כוחו של הכבוד הלאומי וחשיבותו במאבק העיקש שיש לנו כאן על זכותנו על הארץ. כי כתב לא פעם ולא פעמיים ז'בוטינסקי בהרבה סוגיות, גם בסוגיית ההבלגה וגם בסוגיית החלוקה וגם בסוגיות אחרות, הוא חזר על זה כל פעם על אותו מוטיב. אם אנחנו לא נדע להתעקש על הכבוד שלנו ועל זכותנו, שלא נצפה שהידידים שלנו בעולם כולו יעשו את זה בשבילנו. אם אנחנו נוותר בקלות על הכבוד הלאומי שלנו ועל זכותנו, לא משנה אם זה בסוגיית החלוקה או בסוגיית ההבלגה או בסוגיות אחרות, אז גם אחרים יתרגלו שקל מאוד לוותר דווקא על האינטרסים שלנו ועל הכבוד שלנו. ואני חושב שגם העיקרון החשוב הזה במורשת האצ"ל הוא רלוונטי לנו עד היום בוויכוחים שמלווים אותנו אפילו בעצם הימים האלה, בעצם ימינו עם. ועל כן, כשאני מתחיל לשמוע קולות, ודיבר על זה כאן אופיר לפניי, כמו של אחמד טיבי, שתוקפים ואומרים באיזה זכות בכלל מקיימים אירוע כאן בכנסת ישראל לכבודו של האצ"ל, אני חושב שהתשובה לזה מאוד מאוד פשוטה, ואני דווקא אומר את זה ברשות ובסמכות, לא רק כשר ירושלים, אלא כשר המורשת. מה לעשות? יצטרך אחמד טיבי להתרגל לרעיון שהוא חבר כנסת במדינה דמוקרטית, אבל גם יהודית. והמורשת של מדינת ישראל היא מורשת של הציונות, היא מורשת של בניית המדינה, והיא מורשת גם בנייה של הזכות של היהודים בארץ ישראל להגן על עצמם. ובמורשת הזאת, לארגון צבאי לאומי, יש חלק נקבט ומרכזי, ולכן זאת המורשת של המדינה הזאת. מוצא חן בעיניו, יקבל. לא מוצא חן בעיניו, שיחפש לפרלמנט אחר ומדינה אחרת. תודה רבה.